עכשיו השלב הקריטי, הבישול. קודם כל אני מדליק את המחבת, תן לו להתחמם טיפה. סוד של השמן, אם הסיר יהיה חם, אז שום דבר לא נדבק לסיר. תן לזה שנייה להתחמם. זה כמון, לא, מה שכתוב לו, זה כמון. כמון שם למעלה. עכשיו הנה הקטע שאמא בכלל לא אוהבת שאני עושה. זה המון. אופס, אופס. למה כזה המון? ככה זה מבשל את הכל, זה לא נדבק. וזה פשוט טעים, מה לעשות? זה סוגים. אמא אוהבת זה יותר מוצק. וזה נותן את זה שיהיה קצת יותר דליל. אבל את רואה, אני מכניס כבר את השום והבצל ביחד, מפני שהשום זה שום טרי, וזה צריך להתבשל בדיוק כמו שהבצל. ואז הטעם שלו יצא. זה צריך להתחמם. כמה זמן בערך זה יוצא? שהבצל יהיה חום. זה בערך, 10 דקות של טיגון בערך. אבל אתה לא צריך שהשמן יתחמם? כאילו, ככה? זה לא משנה, זה יתחמם. בלאו הכי זה הכל מתבשל בתוך השמן. עכשיו אני שמתי מלח, לא, עדיין לא שמתי מלח. וגם כן כדאי לשים כבר מלח. זה מה שנקרא קורט וטיק. תמיד זה התוספת. עכשיו גמרנו עם זה. ואחד מן הסודות של העניין זה הדגים. אני לא צריך את הדג הזה, אני רק אעשה את הדגים האלה. זה חוזר חזרה לפריז, סליחה. עוד מעט זה יתחיל לתקן. מלח. סליחה, עוד פעם. טוב, עכשיו זה צריך לטגן. בערך 10 דקות זה יטגן וזה יעשה הבצל חום ככה כמו שאמא אוהבת, ואחר כך אנחנו נתחיל עם המרכיבים האחרים, את התבלינים ואת העגבנייה. אפשר לחכות.